בלתי נשכחים. כאן בפרויקט הנצחה מיוחד לנופלים ולנרצחים במלחמת חרבות ברזל. סער מרגוליס היה רכז הביטחון השוטף של כיסופים. היה קשוב תמיד לצורכי הקהילה שלו וידע לחלק את טוב ליבו לכולם. אדם מיוחד ומסור שרואה תמיד 20 צעדים קדימה. הוא אהב את חיי המשפחה הפשוטים ולא פספס מפגש על בירה עם אביו בכל שישי בצהריים. ב7 באוקטובר, כשפרצו המחבלים לקיבוץ כיסופים, התייצב סער מיד, נלחם במשך שעות ארוכות, ובזכותו ניצלו חייהם של רבים מבני הקיבוץ. החיילים שנלחם איתם מספרים שסער היה קר רוח ודאג להרגיע בחיוך, עוד נשתה בירה יחד, הוא הבטיח, לפני שנפל. החום האינסופי והחיוביות הממכרת של סער נותרו צרובים בגעגועים אצל יסמין אשתו, בנותיהם מיה ותבור, והכלבות האהובות טיטי ואמיליה. בוא, שיהיה לך יום הכי מקסים בעולם. יפה, חכמה, מתוקה, יש לך לב ענק. אני בטוח ומשוכנע שאת תגיעי הכי רחוק שאפשר. בלתי נשכחים. זוכרים את רב סמל מתקדם במילואים סער מרגוליס, זיכרונו לברכה.